אהלן חברים יקרים, המילה להחליק זאת אומרת להחליק ככה על קרח או על רצפה חלקה, בעצם באה מהמילה חלק או חלקה, והמילה חלק היא גם דבר שאפשר להחליק עליו כמו קרח או אבן חלקה, אבל היא גם יכולה להיות בלי שיער, כמו שבתורה יעקב אומר לאמו רבקה, עשיו אחי איש שעיר ואנוכי איש חלק. גם המילה להחליק היא לא רק ככה תסריט, אבל היא גם אפשר להחליק משהו. זה קצת סלנג, נגיד שמישהו עשה משהו לא 100%, הוא עלה לאוטובוס בלי מסכה למשל, והנהג צריך להגיד לו, אתה צריך לשים מסכה או שאתה יורד מהאוטובוס, אבל הנהג גם יכול להחליק את זה. זהו חברים, להתראות.